טריק זריזות ידיו של הקוסם. הטריק הבא דורש אימון בזריזות ידיים כדי ליצור אשליה. לאחר שתנפנפו במטפחת כמה פעמים, יופיע בקשר מעצמו. כיצד עושים זאת? הנה, כך. מה צריך? מטפחת וכאמור אימון. קישרו מבעוד מועד קשר קטן באחד הקצוות של המטפחת. החזיקו את המטפחת בידיכם, ואותכם מסתירים את הקשר. הראו לצופים את המטפחת, ובתוך כך הסתירו את הקשר בידכם. כעת נפנפו את המטפחת כמה פעמים באוויר במהירות, ואותכם ממשיכים להסתיר את הקשר. זה הזמן להפעיל זריזות ידיים. עזבו במהירות את המטפחת ותפסו אותה בקצה שמול הקשר, כלומר בקצה השני של המטפחת. אם תעשו זאת מספיק מהר, יראה הדבר לעיני הצופים כאילו הקשר במטפחת הופיע מעט.